אנחנו כאן בתוכים בעמק עם עוד סרטון קטן. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, שאול, מה אנחנו עושים עם התוכים שלנו? הוא נושך אותנו, איך אנחנו צריכים להגיב, איך אנחנו צריכים להתנהג. דבר ראשון, תוכי שצריך להפגין איתו, שאתה מתעסק איתו, ביטחון, הרבה ביטחון. תוכים מתקשרים עם המקור, תוכים נעים להם שאתה נוגע להם במקור. הרבה פעמים אנשים עושים טעויות ואז מתחילים לשחק עם התוכים במקור ונעים להם. התוכי לפעמים לא, אין לו תחושה של כמה הוא מכאיב, כמה הוא נושך, אם זה כואב או לא כואב. אז פשוט מאוד אסור, כמו שאני עושה עכשיו, אסור לשחק עם התוכי עם המקור. אסור. התוכי שהוא נושך, פשוט מאוד אם הוא נושך, הוא עושה משהו שאסור לו לעשות. אנחנו נמחיש את זה עכשיו סתם בשביל הסרטון. מה שעכשיו משחק, דוגמה והוא נשך אותי, פשוט מאוד. אתם רואים הוא נשך? אומרים לו, אסור, לא. ואז התוכי, כמובן לא אחרי זה לתת כמו שאני אעשה עכשיו, אבל אם התוכי נשך, ופשוט מאוד, אתה תופס, אומר, אסור, לא. זה לא נעים לתוכי, וזה לא טוב לו, אז בהתחלה הוא לא יקשר בין התגובה שעשית למה שהוא עשה, לנשיכה. אבל אם כל פעם שהוא ינשך אותך ותעשה את התנועה הזאת עם היד ותגרום לו לאיבוד שהוא משקל, תגיד לו לא, אסור, הוא יבין שאסור לו לנשוך. הוא יבין שאם הוא עושה את זה, לא נעים לו, כי הוא מאבד שהוא משקל. עכשיו, מה שעכשיו משחק, הוא רוצה ללטף וזה, אפשר לזרום איתו קצת, אבל אם יש נשיכות שהן מוגזמות או דברים כאלה, פשוט מאוד, נגיד לו, רגע נשים אותה על היד, אמרו לו, אסור, לא. ואם יש תוכים שהם יותר פחדים, מה שכבר בין 4, אז הוא פחות מתרגש. אבל אם יש תוכי שהוא, כל פעם שאתה עושה לו את האסור לא, אז הוא עף, פשוט מאוד לוקחים, מחזיקים אותו על היד, תופסים אותו עם האגודל את היד, וכשלא יעוף, ואומרים לו, אסור, לא. ואז התוכי לא יהיה לו נעים, הוא יפסיק עם זה פשוט מאוד. כמובן לא לנער אותו חזק יותר מדי או דברים כאלה כאסור, אבל צריך כן לגרום לו לאבד את השיווי משקל. נכון שזה נעים לנו שהם משחקים איתנו דברים כאלה, אבל כמה שפחות עם הנושא של המקור. אז הנה עוד שיעור קטן, אם יש לכם שאלות, תרצו הדרכות, סרטונים על דברים מסוימים, תרשמו לנו כאן למטה ואנחנו נהיה איתכם בקשר ונסדר לכם בהכל. שיהיה לכם יום טוב, להתראות.